אנחנו במדינת ישראל החלוצים בחיסונים השלישיים. לפני שעה קלה ארצות הברית הודיעה שלקראת סוף ספטמבר היא תעמיד לרשות אזרחיה את החיסונים המשלימים השלישיים וכך עוד מדינות יבואו בעקבותיה. ההחלטה לא הייתה פשוטה עבורנו, אבל ידענו שזאת הדרך הנכונה להילחם בקורונה. אזרחי ישראל נהנים מהחיסון השלישי כבר מאז סוף חודש יולי ואנחנו היחידים עדיין ברגע הזה שמעניקים חיסון שלישי בכל העולם. לכן אני אומר כאן באופן ברור: אם אזרחי ישראל ימשיכו להתחסן בהיקפים גדולים, נוכל להתגבר על הדלתא.